שלום ילדים, שמי גבריאל, ולצידי נמצאים היום משפחת כלי הנשיפה מהמתכת בביצוע נגני התזמורת הפילרמונית הישראלית. בואו נכיר אותם. שלום. שלום. מי אתה? אני יובל. נעים מאוד יובל. על מה אתה מנגן? אני מנגן על חצוצרה. החצוצרה היא כלי הנשיפה ממתכת הקצר ביותר, ולכן צלילה הוא הגבוה ביותר מכל הכלים שבמשפחה. כמו לכל הכלים במשפחה, יש לי פייה שנוגעת לי בפה, והיא נשמעת קצת מצחיק. אבל אם אני אכניס אותה לאט לאט לתוך הצינור של החצוצרה, אז הצליל יהיה יותר ויותר נקי ויפה. תודה, יובל. שלום לך. שלום. מה שמך? שמי ניר. ניר, ועל איזה כלי אתה מנגן? אני מנגן על כלי שנקרא טרומבון, שהוא בעצם אח הגדול של החצוצרה, הוא גדול ממנה בדיוק פי 2. זאת אומרת שהוא מנגן צלילים נמוכים יותר, בדיוק באוקטבה. ככל שהכלי יותר גדול, אז הצלילים יותר נמוכים. כן. וההבדל המשמעותי ביותר אצלי הוא שאני מנגן אמנם על פייה כמו שיובל הדגים, אבל לי אין שסתומים, אלא אני מזיז את הסלייד כדי לשנות צלילים. בוא נשמע. תודה, ניר. וואו, מה זה הכלי הזה? שלום לך, מה שמך? אני איתי. איתי, על מה אתה מנגן? אני מנגן על טובה, זה הכלי הכי נמוך מקבוצת כלי המתכת. וואו, תודה רבה איתי. ושלום גם לך. אהלן. מה שמך? שמי חגי. חגי. אני מנגן על קרן היער. והקרן הגיעה, אם תסתכלו טוב, היא מגיעה, היא נראית כמו שופר בעצם. תוסיפו את כל הצינורות, ואז... וואו, איזה יופי. זה צליל שלוקח אותנו קצת ליערות, נכון? נכון, שם השם לקוח. תודה רבה, חגי. שלום גם לך. ומה שמך? שמי ערן. ערן. ומה אתה מנגן? אני ערן החצוצרן. ערן החצוצרן. אבל זאת לא חצוצרן? זאת חצוצרה? זאת חצוצרה קטנה. זאת בעצם החצוצרת תינוקת, קוראים לחצוצרת פיקולו, והיא מנגנת צלילים אפילו יותר גבוהים מהחצוצרת הרגילה. בוא נשמע. תודה רבה, ערן. אז תודה רבה לכם, נגנים יקרים, ועכשיו, בעזרתכם, אנחנו נשמע סיפור.
והסיפור שלנו היום, ילדים, נקרא אבא עושה בושות. את הסיפור הנפלא הזה כתב הסופר מאיר שלו. מתחילים. פעם היה ילד ושמו אפרים. אמא של אפרים הייתה כתבת חדשות בטלוויזיה. לפעמים כשאפרים חזר הביתה מהגן והטלוויזיה בסלון דלקה, הוא ראה שם את אמא שלו. אפרים היה מאוד גאה באמא שלו. הוא חשב שהיא משהו מיוחד. והיה לו אבא שהמציא סיפורים וכתב סיפורים על מכונת כתיבה ישנה שעשתה המון המון רעש. בלילות הוא כתב סיפורים על מכונת כתיבה ישנה שעשתה המון רעש. ובימים הוא עשה לאפרים בושות. כשהם הלכו לבריכה, אבא של אפרים אף פעם לא קפץ לתוך המים העמוקים, כמו כל האבות האחרים. הוא רק ישב עם הכובע הגדול שלו בצל והסתכל. או למשל פעם בטיול השנתי של כל הילדים של הגן, אבא של אפרים הלך לאיבוד, הוא אפילו לא התנצל. לחתונה של דודה בתיה הוא הגיע עם מכנסיים קצרים, וכשכל המשפחה יצאו פעם לאכול במסעדה, פתאום אבא של אפרים נכנס למטבח והציץ לתוך הסירים. איזה בושות. פעם, אבא של אפרים נרדם לפני כולם, באמצע אספת הורים. במשחק כדורגל, הוא תפס את הכדור בידיים, ולבן שלו הוא נתן את השם המצחיק, אפרים. אמא של אפרים התעוררה כל בוקר מאוד מוקדם. היא הייתה שותה כוס קפה, וכוס מיץ אשכוליות. אחר כך, פותחת את העיתון של הבוקר, קוראת את כל החדשות, וקוראת לאפרים בקולי קולות. אפרים! מה, אמא? אתה לבוש? כן, אמא, אני לבוש. גרבת גרביים? כן. נעלת נעליים? כן. הסתרקת? כן, הסתרקתי. תחצחת גם שיניים? תחצחתי, אמא. מה עם היוגורט, אכלת? כן, יוגורט בטנטוט. יופי. התיק שלך מוכן? הוא מוכן מתמול בערב. נתת גם אוכל לחתול? כן, נתתי. ולאוגרים? כן. ולדגים? כן. יופי. טוב, אז לך תעיר עכשיו את אבא שיקח אותך לגן. להעיר את אבא? ובבוקר אמא של אפרים תמיד מיהרה. היא הייתה מתאפרת מול המראה, מנשקת את אפרים, וממהרת למשרד. אבל אבא של אפרים בבוקר אהב לישון. בגלל זה תמיד אפרים אחר לגן. זה היה ממש לא נעים להגיד כל בוקר לגננת, מה אני יכול לעשות? זה אבא שלי, הוא לא התעורר בזמן. בשמונה ורבע, סוף סוף אבא של אפרים פקח את העיניים, אבל אחר כך, עוד חצי שעה לפחות, הוא הסתובב בכל הבית וחיפש. אפרים, אולי ראית את המכנסיים שלי? אני בטוח ששמתי אותם כאן. ואפרים, אפרים עמד ליד הדלת עם התיק והמעיל, ואמר לאבא, אבא, אני אמרתי לך כבר 1,000 פעם להכין את הבגדים בערב, כדי שבבוקר הם יהיו מוכנים.
זה יהיה ממש לא נעים אם מישהו פתאום ייכנס הביתה כשאבא של אפרים מסתובב בתחתונים. בשמונה וחצי סוף סוף אבא של אפרים מצא את המכנסיים, ואז, כמו בכל בוקר, הוא הרכיב את אפרים לגן על האופניים. כל בוקר, אבא של אפרים הרכיב אותו לגן על האופניים. ובדרך הוא סיפר לו גם סיפורים מצחיקים באוזן על הגמד שאהב סמלות. אבל תמיד, כשהם הגיעו לרחוב הראשי של העיר, פתאום אבא של אפרים היה מתחיל לשיר. לא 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 לא. איזה בושות, אפרים לא ידע מה לעשות. הוא אמר לאבא, אבא אולי תשיר קצת יותר בשקט, אבל... אבא שר בקולי קולות וכל האנשים ברחוב הסתכלו עליהם. איזה בושות. אפרים לא ידע מה לעשות כשאבא לא שר בכל העיר, בקולי קולות. לא לא לי, לא לא לא, לא לא לא. הוא אמר לאבא, אבא אולי תוריד אותי קצת לפני הגן. אבל אבא, אבא הביא אותו עד לגן, וכשהם הגיעו לגן, הוא הוריד את אפרים מהאופניים ואמר בקול רם, ועכשיו חמוד, נשי קוקי קוקי קוקי. איזה בושות. אפרים לא ידע מה לעשות. הוא אמר לאבא, אבא, עוד מעט נפתח הגן ומתחיל הריכוז של הבוקר. אבל אז אבא אמר, וכל הילדים שמעו, בסדר חמוד, אם לא תיתן לי נשי קוקי קוקי קוקי, אני אבקש מילד אחר. איזה בושות. אפרים לא ידע מה לעשות. בצהריים כשהוא חזר הביתה מהגן, הוא רץ לאמא בדמעות. אמא! אמא, אל תשאלי איך אבא התנהג היום. לפני כל הילדים של הגן. אני כל כך מתבייש. אבל אמא צחקה ואמרה, נו, מה לעשות? הוא אוהב להתנשק. וחוץ מזה, אפרים, זה מה שיש. וזה לא כל כך נורא. זה כן נורא. זה לא נורא. זה כן נורא. זה ממש לא נורא. אמא, אני לא אוהב להתנשק מול כל הילדים של הגן. אפרים, אתה זוכר שמחר אבא לוקח אותך לסרט? לסרט? יש! ובאמת, למחרת אבא של אפרים לקח אותו לסרט, הוא אפילו הרשה לו להביא שני חברים, את אורי ואת דן. ואתם יודעים לאיזה סרט הם הלכו? בסרט הזה היו אנשים שחובשים כאלו כובעים. קאובויים! הקאובויים רוכבים על סוסים! צ'וקטון, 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 צ'וקטון. לקאובויים יש אקדח בצד ימין ואקדח בצד שמאל, וביד יש להם חבל ארוך שקוראים לו לסו. עם החבל הזה הם תופסים סוסים, הם תופסים פרות, ולפעמים, כשצריך, הם תופסים גם אינדיאנים! וואו! הקאובויים רדפו אחרי האינדיאנים במדבר, ואז באמצע הסרט, ברגע הכי מפחיד, הם שלפו את האקדחים והחלו יריות. פה, פה, פה! ואז אבא של אפרים נכנס מתחת לספסל ואמר, אפרים, אני מפחד להסתכל כשהם יורים. תגיד לי כשזה נגמר טוב. איזה בושות. אפרים לא ידע מה לעשות. כשהוא חזר הביתה מהסרט, הוא רץ לאמא בדמעות. אמא, אל תשאלי איך אבא התנהג היום. בסרט, לפני אורי ולפני דן. עכשיו כולם יצחקו עליי ויגידו, אבא שלך פחדן, אבא שלך פחדן. שטויות, אפרים, אבא לא פחדן. הוא כן פחדן. הוא לא פחדן. הוא כן פחדן. הוא ממש לא פחדן. אמא, הוא נכנס מתחת לכיסא של הקולנוע אפרים, כשהיו יריות אפרים, בסרט. אפרים, כבר נורא מאוחר. אבא מחכה לקרוא לך סיפור לפני השינה. אני אוהב סיפורים לפני השינה.
כל ערב לפני שאפריים נרדם, אבא ישב לידו וסיפר לו סיפור לפני השינה. אחר כך אבא קיבה את האור, הוא כיסה את אפריים ונתן לו נשיקה במצח. וכשאבא יצא, אפריים עצם את העיניים וניסה להירדם, אבל הוא לא הצליח לישון. הוא הקשיב לקולות שמעבר לדלת. העקבים של אמא שהולכת לסלון. רעש של אופנוע שעובר ברחוב. חתולים מייללים בחצר של השכנים. צפצוף של מכונית רחוקה. המקרר מתחיל לעבוד פתאום, אבל בעיקר בעיקר הוא שמע את מכונת הכתיבה הרועשת של אבא, שכל הלילה ישב וכתב וכתב סיפורים וכתב, ועשה המון המון רעש. לא נתן לאפריים לישון. בסוף, מאוחר בלילה, סוף סוף אפריים נרדם. ולמחרת הוא התעורר בבהלה. פתאום אפריים נזכר במשהו נורא חשוב. הוא רץ מהר לתפוס את אמא לפני שהיא יוצאת לעבודה ואמר לה, אמא, אמא, אני שכחתי לספר לך. הגננת עושה מסיבה בגן לכל הילדים ולכל ההורים, ותקשיבי טוב אמא, תהיה מסיבה עם תחרות של עוגות. וכל אמא צריכה להכין עוגה, והעוגה הכי טעימה תזכה בפרס. אז אמא, איזה עוגה תכין לי? עוגה? כן. לא, אני מצטערת, אפריים. אני ממש לא יכולה. יש לי רעיון עם שר התרבות. הנה, קח כסף, תקנה עוגה בחנות. בחנות? כן. לא, אמא, את לא הבנתי. אי אפשר להביא עוגה מחנות. זו תחרות. שטויות, אנחנו לא נגלה. מה לא נגלה? מה, כל הילדים יביאו את העוגה שאימא שלהם הכינה? ורק אני אביא עוגה שקניתי בחנות? זה לא הוגן. זו רמאות. אפריים כבר כמעט התחיל לבכות. אבל אז מי התעורר? אבא שלו. אבא של אפריים נכנס למטבח ואמר לאפריים, אפריים, אל תבכה. הלילה אני לא אשכב לישון, ואני אכין לך עוגה. עוגה שתזכה במקום הראשון. Thank you.
באמת, באותו הלילה אבא של אפרים לא שכב לישון, הוא נכנס למטבח, עבד, עמל ועפה. ולמחרת, העיר את אפרים ממש מוקדם, בשעה 7, והראה לו עוגה לא כל כך יפה, בגודל של צמיג של מכונית, ובערך באותו צבע. אפרים הסתכל על העוגה שאבא עפה ואמר, איך אבא! מה זה הדבר המגיל הזה? לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אבל אבא צחק. הוא חבש את הכובע הלבן ואמר לאפרים, יהיה בסדר. בוא. בוא. בוא, בוא אפרים. בוא נלך לגן. ומה אתם אומרים? הם הלכו לגן? כן. וכשהם הגיעו לגן, בדיוק כמו שאפרים חשש. הוא ראה את כל האבות של כל הילדים האחרים יושבים מסביב על כיסאות, ורק את אבא שלו, עם כובע לבן, מצחיק ומטופש, עומד על הבמה עם כל האימהות. וכל אימא הביאה עוגה לתחרות. רוצים לראות? אמא של יוסי הביאה שטרודל בתבנית. אמא של יעל הביאה טורטונים מסוכרים. אמא של מיכה הביאה בקלאווה ריחנית. אמא של חיים הביאה עוגת שמרים. אמא של דן הביאה עוגת מרציפן, ובקצה דובדבן. בכולם, כולם הסתכלו על אבא של אפרים, שעמד באמצע הבמה, עם כובע לבן, מצחיק ומטופש, ועם עוגה ענקית, שתפסה כמעט חצי שולחן. ואז הגיע רגע השיא. הגננת הוציאה סכין והחלה לחתוך מהעוגות ולטעום אותם כדי לבחור את העוגה הכי טעימה. היא חתכה קצת מהשטרודל וטעמה. וקצת מהמרציפן וטעמה. וקצת מהבקלאווה וקצת מהשמרים. וכך היא עברה בין העוגות, חתכה וטעמה, חתכה וטעמה. עד שבסוף, בסוף היא הגיעה לעוגה של אבא של אפרים. ואז היא נעצרה. היא הסתכלה על העוגה בתימהון. זה היה ממש לא נעים. כמעט נשבר לה הסכין. אבל אבא של אפרים קם ואמר, רגע, רגע אחד. את העוגה שלי אני פורס. לבד.
ואז, עם הסכין, הוא רק נגע. פתאום, יצא ציפוי של שוקולד, ומאמצע ההוגה, 20 תותים קפצו מיד. על השוליים הוא לחץ, וקרם מתוק משם פרץ. ואז לרוחב הוא חתך, וקרם מתוק עליו נשפך, מלפנים ומהצד. שושן סוכר פתאום פרח. היי דאד, קראו כולם, מקום ראשון. כולם מחאו כפיים, והגננת של אפרים ניגשה אל אבא ושאלה, מי לימד אותך לאפות? ואבא נעמד מול כולם ואמר, אבא שלי היה מומחה לעוגות. חוץ מלאפות הוא לא עשה כלום. רק עשה לי בושות. זה היה באמת לא נעים, אני לא ידעתי מה לעשות. אבא של חיים היה שוטר, אבא של נדב היה מסגר, אבא של אילן היה רופא, ורק אבא שלי היה אופה. וזה הכובע שתמיד החבאתי לו, כי חשבתי שהוא לא כל כך יפה. ואפריים? אפריים קפץ על אבא, חיבק אותו ואמר, אבא! אבא, אתה גדול! אבא, ניצחנו בתחרות בזכותך! אני כל כך גאה בך, אבא! ואבא של אפרים חיבק את אפרים ואמר, טוב, אפרים, אני חושב שנגמרה התחרות. הגיע הזמן ללכת הביתה. בוא נלך הביתה. אפרים, אבל רק תיתן לי יד. אני קצת מפחד בחושך לבד. ואפרים צחק, וצחקו כל הילדים. וכל האימהות וכל האבאים. ואפריים חיבק את אבא שלו חזק. וסוף סוף היה לו נעים.
תודה רבה ילדים, אני מקווה שגם לכם היה מאוד נעים. אני רוצה להודות לנגני התזמורת הפילרמונית הישראלית, ותודה רבה ונתראה בסיפורים הבאים. להתראות.